מה קורה חברים? כאן לידור דיין. רציתי קצת לדבר איתכם על כמה נקודות שאני באמת קצת חשבתי עליהם מכל הפודקאסטים שהיו לי עד עכשיו. וזה קטע שאתם מסתכלים על הפודקאסט, אז הוא התחיל לקחת שיפט לכיוון אחר. בהתחלה שהתחלתי בכלל את הפודקאסט, אמרתי אני אתחיל ואני רוצה באמת לדבר כמה שיותר על פיטנס ועל כושר, אבל עם הזמן אני פשוט אמרתי, אחד התשוקות הכי גדולות שלי בחיים זה באמת ללמוד הצלחה, ללמוד מה כל כך שונה באנשים שבן אדם אחד מייצר כל כך הרבה כסף, כל כך הרבה הצלחה בזמן שבן אדם אחר פשוט לוקח את החיים שלו ככה. מה כזה שונה באנשים שמצליחים? כי אנחנו נולדנו לחשוב שדברים מגיעים לאנשים בקלות, ושהיה לו מזל בדרך, או הוא הכיר את האנשים הנכונים. אבל ככל שאתה לומד יותר ויותר הצלחה, אתה מבין שכולם הרגישו את אותם הרגשות שאתה מרגיש בדרך להצלחה שלך. כולם פחדו, כולם לא ידעו בדיוק מה הם עושים, כולם פשוט עשו, ניסו, טעו מיליון ואחת פעמים. כי כישלונות וטעויות הם חלק מהמסע של כל אחד ואחת מאיתנו. ועד שאנחנו לא נבין את זה שכישלון הוא חלק מהחיים שלנו ואנחנו צריכים לקבל אותו באהבה, כי אם לא נעבור את הכישלונות, אם לא נעבור את כל האתגרים האלה והמכשולים שהחיים זורקים אלינו, אז אנחנו פשוט לא נגדל. וחלק מגדילה שלנו כבני אדם זה כל הזמן להוכיח לעצמנו שאנחנו בהרבה יותר חזקים מכל הדברים שקורים סביבנו בחיים. וככל שאנחנו יותר מתמודדים עם זה, פעם אחרי פעם מה שקורה, אנחנו מפתחים שריר. ואז אנחנו אומרים, אוי, מה זה הדבר הבא הזה שאני יכול באמת להתמודד איתו? וכמו שהיה לי היום עם דן פניה, הוא דיבר, אתה חייב לעשות כל יום הרי משהו שמפחיד אותך, והוא באמת צודק בזה, כי ברגע שאתם תתחילו לעשות דברים שהלב שלכם מתחיל לדפוק חזק, ואחרי איזה 5-10 דקות שעשיתם את הדבר הזה, אתם פתאום תרגישו, זה לא היה כזה נורא כמו שהפאקינג בריין, המוח הזה, גורם לי לחשוב. וכמה שאתם עושים את הדברים האלה יותר, תקבלו מומנטום. ועכשיו, אני יכול להגיד מהניסיון האישי שלי שהייתי מתחיל לעשות איזשהו משהו, הייתי מקבל מומנטום ואז עוד הפעם חוזר איזה 20 צעדים אחורה. ובאמת אתם חייבים להיות ערניים, לא לחזור אחורה, וכל הזמן להמשיך לייצר את המומנטום הזה. כי אז מה שקורה, אתם תחזרו להרגלים הקיימים שלכם. והרגלים קיימים זה אומר, אתם חייבים להבין דבר אחד. אתם זה לא המחשבות, אתם זה לא הרגשות ש... אתם קיבלתם לעצמכם, כי כשבן אדם מרגיש רגשות מסוימות או שהוא חושב על עצמו בצורה מסוימת, זה הוא מכניס את עצמו לסוג של מלכודת של הוא ממש כאילו בהיפנוזה, מה שנקרא. כי כשאתה אומר לעצמך משהו מספיק פעמים, סתם דוגמה, אני בדיכאון, אני בדיכאון, אני בדיכאון, אני בדיכאון, אני בדיכאון, אני בדיכאון, אז מה קורה? אתה מרגיש שאתה בדיכאון. אז ברור, ככל שאנחנו אומרים לעצמנו מלא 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 דברים, פעם אחרי פעם, יום אחרי יום, ככה, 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 מה שקורה, אנחנו מכניסים לתת מודע שלנו מחשבות לא טובות על עצמנו, ואז אנחנו פשוט מאמינים שזה מי שאנחנו. תמיד הייתי ככה, תמיד הייתי ביישן, והרבה שנים זה מה שאני הרי חשבתי על עצמי. ואני אוהב לראות את המסע שלי, במיוחד אני בשביל זה ממשיך לצלם לכם את זה ביוטיוב, כי אם אתם תחזרו לסרטוני ההתחלה שלי ותראו את הפיזיולוגיה שלי, תראו את איך שלידור זז אז, לעומת איך שלידור זז היום, זה שינוי. ולמה זה? כי בעבר כל ההרגלים האלה, ואני מדגיש הרגלים, זה פשוט הרגלים, זה לא מי שאנחנו, והרגלים אפשר לשנות ברגע שאתם לא לוקחים את ההרגל הזה ופשוט מכניסים את זה לעצמכם ואומרים זה מי שאני. אני הייתי ככה כל החיים שלי. וכי ברגע שאתם מזדהים עם רגש או מחשבה, מה שקורה, אתם פשוט נדבקים לזה ואתם מפתחים זהות. וזה לא הזהות שלכם, זה פאקינג הרגל. הרגלים אפשר לשנות ברגע שאתם מבינים שזה הרגל ואתם מפריעים לזה. שאתם, סתם דוגמה, אני אגיד לכם, אוקיי, עכשיו נכנסתי לבסה, נכנסתי לדיכאון, ואני בא ככה, כולי עייף,
ובא לי, וכולי אני בבסה, אז דבר ראשון, אני ערני, אני אומר, איי, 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 אלרט, אלרט, אזהרה, זה לא אתה לידור, זה לא אתה. הדבר השני זה להבין שזה הרגל. אז אתה מדבר לעצמך, אתה לא אומר, היי, אני בדיכאון, אני בבסה, כי למילים יש משמעות. אז במקום זה מה שאתה אומר, זה, הנה ההרגל הזה שאני לא ממש אוהב. אתם יכולים לקרוא להרגל הזה בשם. בוריס הלא טוב שלי, לא יודע, תמצאו איזשהו שם מצחיק. ואז ברגע שאתם מבינים שזה הרגל, שזה לא אתם, ואתם ממשיכים להגיד את זה לעצמכם, אוי ההרגל המעצבן הזה, עוד הפעם רוצה ככה להציק לי לכל היום, אז כמה שאתם ממשיכים להפריע לתדר הזה במוח שלכם, ולא מזדהים עם ההרגל, מה שקורה, אתם תתחילו להבין שזה לא אתם. ואז מה שקורה, אתם תתחילו לייצר איזשהו מומנטום ותדחפו את עצמכם לעשות דברים שלא עשיתם בעבר. ונגיד היום, לפני שריאנתי את דן, אני יודע באמת, פחדתי, ברור שפחדתי. מדברים עליו, בן אדם, 50 מיליארד דולר, אנשים שקשקו בביצים כשהם דיברו מולו, אנשים שהלכו לסמינרים שלו, השתינו במכנסיים שלהם, אנשים ברחו משם, אנשים ניסו להתאבד, אז אתה כבר בראש שלך חושב, אוקיי, משהו לא בסדר בקופסה אצל הדן פני הזה, ו-what the fuck, למה לעזאזל בכלל באתי לראיין אותו. אז הלב שלי התחיל לדפוק, לא ידעתי מה לעשות, אז אמרתי, אוקיי, עכשיו, דן הזה הוא בן אדם שהוא מאוד קריזמטי, אם אני אבוא אליו ואדבר בצורה חלשה, סביר להניח שהיכולת ההשפעה שלי שואפת לאפס והוא פשוט יוכל אותי בלי מלח. אז מה שעשיתי זה דבר כזה. זה נקרא Incantations. דיברתי על זה בעבר. רגע, נשים את זה שזה ייראה טוב. לא ייפול. אוקיי. אז Incantation, מה שזה אומר זה, א' כל, אתם זזים עם הגוף שלכם, פיזיולוגיה, כי פיזיולוגיה משנה את איך שאתם מרגישים. בן אדם שהוא דיכאוני, איך הוא זז? אין לי כוח לכלום, נמאס לי מהחיים. אבל בן אדם שהוא אנרגטי יותר, טון דיבור חזק יותר. הצורת גוף, הנשימות שונות יותר, חזה למעלה. אז מה שעשיתי, פשוט התחלתי לקפוץ. התחלתי לעשות את התנועה שלי, גם חשוב שיהיה לכם איזושהי תנועה שמכניסה אתכם למוד נכון. אז פשוט קפצתי, דפקתי קצת על החזה, אוקיי? וצעקתי כמה צעקות, התחלתי לנשום, חזק, ופשוט הכנסתי את עצמי למצב אנרגטי חזק יותר. וניסיתי כמה שיותר להישאר ככה בשיחה. אז איכשהו צלצל אליי, דאגתי שהחזה שלי מורם, כתפיים אחורה, אני נושם חזק יותר, ושהגבות שלי למעלה יותר. וברגע ששיניתי את הפיזיולוגיה שלי, אוטומטית התחלתי לייצר ביטחון. כי גם כשלא היה לי את הביטחון הזה, ביטחון זה משהו שאפשר לייצר ככה, ברגע שאתם מזיזים את הגוף שלכם, ומתמקדים במה שאתם רוצים להשיג. ואז פשוט התחלתי לדבר, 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 והשיחה איכשהו התחברה ויצא בסדר, והפחד נעלם. כי מה זה בעצם פחד? באנגלית זה fear, זה false evidence appearing real. שזה בעברית אומר שזה, false evidence, evidence זה ראיות. זה ראיות לא אמיתיות, אוקיי? שכביכול נראות כאמיתיות, אבל הן לא אמיתיות, זה פשוט אשליה שיש לנו בראש. וכמה שאנחנו מתמודדים עם זה יותר, אז אנחנו מבינים שזה פשוט לא אמיתי, זה רק נטו תוצר של הראש שלנו. אז עד כאן זה ככה רציתי לשתף אתכם לפני שאני הולך לישון, ככה 2 בלילה, ואני עם קצת אנרגיות לפני שאני הולך לישון, אז שיהיה לכם יום מצוין חברים, והכי חשוב, אל תשכחו לחייך, נתראה בקרוב.